טוב, בוקר טוב. הלו. שלום. שלום. מה נשמע? מה קורה? בסדר, אצלנו הכל טוב, אז ככה אשמח אם תספר קצת על עצמך ובגדול. אוקיי, אז קוראים לי יהודה גבוה, אני בן 28, במקור מירושלים. אני משתתף בשנה בקדם אירוויזיון עם השיר היום. בכותרת העברית שלו, בכותרת האנגלית, הוא נקרא We're Beautiful. מה אתה יכול לספר לנו על השיר עצמו? את השיר כתבתי ללחן של תומר הדדי, שכתב להראל סקאט את מילים. אני בטוח שמעריצי אירוויזיון שמקשיבים עכשיו מזהים את השם, וגם לא מעריצי אירוויזיון, כי הוא כתב לשיר עם האמונת שלג בשרב, ועבד עם מלא מלא אומנים אחרים בארץ. זה שיר שהוא קצבי, הוא שקט, ככה... השיר שלנו הוא שיר שהוא פופ דנס, מתפתח, הוא שיר מאוד מסיבתי, שיר שמח, שיר קצבי, כן. ומה אנחנו הולכים לראות על הבמה? על הבמה מה שאתם הולכים לראות זה, אני רוצה להשאיר את זה בגדר הפתעה, אבל אני יכול להבטיח לכם שזה יהיה משהו שעוד לא היה על בימת האירוויזיון. שואו. הקדם אירוויזיון. כן, ואני לפי מה שקיבלנו היום, היום יחשפו את השיר שלך. נכון, היום הולכים לחשוף את השיר, את כל השירים, ביניהם כמובן את השיר שלי, וזהו, זה מאוד מאוד מרגש, שאתה יודע, סוף סוף נוכל להשתמש בשיר, ובאמת לתת לאנשים לשמוע, ולא רק, אתה יודע, לדבר דיבורים בלי שאנשים יכולים בעצם לשמוע את השיר ובאמת לתת את הדעה שלהם בעצמם. וככה תוכל לספר לנו את הרגע בו ביסרו לך שאתה הולך לקחת חלק בקדם אירוויזיון? כן, כמובן. אז אני הייתי בניו יורק באמצע החזרות למופע גדול, וזה היה בית מאוד, הכל קרה מאוד מאוד מהר. הודיעו לתומר הדדי שהיה בארץ שהשיר נכנס לתחרות, שהתקבל. והוא שלח לי הודעת פייסבוק, התקשר אליי דחוף. גם זה בפייסבוק? יפה. אתה מבין? אתה מבין? זה בדיוק... יפה. פייסבוק השתלט. וזהו, הוא שלח לי הודעת פייסבוק, תתקשר אליי דחוף. כמובן שהתקשרתי אליו, יצאתי מהחזרה, אמרתי להם, תקשיבו, זה משהו חשוב. תיארת על עצמך? ידעתי שזה איכשהו אולי קשור לקדם, בגלל שזה היה... הגשנו את זה, וזה היה בעצם מעין שבוע של חוסר ודאות, לא ידענו אם זה, אתה יודע, הולך להיכנס או לא, אז הייתה איזושהי ציפייה, והייתה איזושהי, חיכיתי לאיזושהי הודעה לכאן או לכאן, אז ציפיתי. ואז כשהוא אמר להתקשר דחוף, ניסיתי לקרוא בין השורות ולהגיד, רגע, להתקשר דחוף זה אומר חדשות טובות או חדשות לא טובות? וכשהתבשרת, איך הייתה התחושה? אז כשהוא הודיע לי שהשיר התקבל, זה היה מהן רגע עזוי, זה היה, אני לא אגיד הלם, אבל זה היה קטע של אוקיי, אז מה אני עושה עכשיו? כאילו, ידעתי שאני חייב כאילו... לעלות על מטוס ומיד... לעלות על מטוס ולהגיע לארץ. ולהתחיל בחזרות. בדיוק, וזה מה שעשיתי, קניתי כרטיס, ותוך כדי ההכנות להגיע לארץ, אני... חושב על קונספט ואיך אנחנו הולכים וכמה זמרי ליווי וכמה רקדנים ותלבושות ותאורה יצא לך לשמוע את שאר השירים? לא, האמת שלא. לא יצא לך, אוקיי, ואיך אתה מעריך את הסיכויים שלך? ככה, כמה שאתה יכול ברמה אובייקטיבית? הסיכויים שלי? ברמה אובייקטיבית? כמובן. אני חושב שיש לנו סיכויים מאוד מאוד טובים, כי ברמה אובייקטיבית כשאני מקשיב לשיר ואני חושב ואני מדמיין את זה מייצג את ישראל באירוויזיון. אז במת האירוויזיון אני חושב, אפילו במת האירוויזיון, אם זה ייצג אותנו, אני חושב שלשיר יש סיכוי מאוד מאוד טוב, כי הוא באמת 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 משהו שהוא בהפקה שלו, הוא בינלאומי. טוב, גרמת לנו למתח אדיר לשמוע את השיר, ובכלל לראות את ההופעה עוד שבוע בחצי גמר הראשון. נכון. ממש, הם רוצים, קודם כל רוצים לאחל לך... תצביעו, תצביעו. אנחנו נהיה שם, אנחנו רוצים באמת לאחל לך המון בהצלחה. תודה רבה. כן, ויש איזה שיר מיוחד שאתה רוצה לשמוע מהאירוויזיון, מקדם מסוים?
כן, אני אשמח, תמיד יש לי מקום חם קטן כזה בלב לשיר מכאן של שלומי שבת מ-1991. יש לנו משהו במשותף, אני חייב לומר לך. אתה גם אוהב את השיר הזה? כן, בהחלט. זה דוגמה לשיר שאתה יודע, לא הצליח יותר מדי בגדן, ומספר שנים אחרי שינו לו את העיבוד, והוא היה למעיט היסטרי, והאנשים לא יודעים שזה היה בגדן. כן, והעיבוד הקצבי יותר יפה לדעתי, זה העיבוד של בגדן. אני גם חושב. בכלל אני חושב אגב, שאם הוא היה מייצג אותנו, למרות שבאז באותה שנה ב-1991, ייצגו אותנו אורנה ומשדץ, ובאמת הביאו להישג מדהימה והישג מאוד יפה, אבל אני תמיד חושב מה היה קורה עם השיר הזה, אפילו בשנה אחרת היה מייצג אותנו, לאן הוא היה מגיע. האמת שבשנה 91 היו המון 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 להיטים שיכולת להגיד מה אם. נכון. אבל הם עשו אורנה ושדת עשו באמת עבודה מדהימה, והלוואי על כולנו. אנחנו מאחלים לך שחזור את ההצלחה שלהם. אוקיי, תודה רבה. אז שיהיה בהצלחה. תודה רבה, רון.